皆さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。אז ערכת ממתק, אני יודע שזה ערכה מאוד מאוד פשוטה, אני לא בטוחה איך קוראים לזה, נראה לי קוריסה, אם אני לא טועה, זה שם של החברה. זה פשוט ערכה מאוד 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 פשוטה, ככה נראית מהקדימה וככה נראית מאחורה, ובואו נפתח אותה. אז ככה זה נראה בפנים. אז הביאו לי מין סוכריות כאלה, אני לא יודעת איך לתאר אותם, מין משמלו קשות, ויש לי פה רוטב שוקולד והרבה סוכריות וקיסם. שמתי את הכל בפנים, במיכל אחד שמתי את כל הסוכריות, אחד זה השוקולד, וזה אמור להיות הסוכריות בננה. אז מה עושים? שמים את זה בפנים, בתוך הסוכריה, את הקיסם. אפשר קצת להקם, אפשר קצת לעשות איזה צורת בננה, אבל לא חובה. אבל אני קצת אעשה את זה, הנה. וטובלים בשוקולד, עושים ככה. טובלים, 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 וטובלים בסוכריות. אז זה מאוד מזכיר לי את הבננות שהם מוכרים בפסטיבלים, שמצופים בשוקולד והרבה סוכריות וסירופ, ונראה ממש טעים וחמוד, והם מאוד מאוד טעימים. ובעיקרון זה מזכיר לי גם את הערכה הזאת שעשיתי לא מזמן, מה זה לא מזמן, לפני כמה פרקים של הערכות הממתק, של מוצ'י. ממש שמתי פה הפקה ופה איזה רוטב שוקולד וטבלתי את המוצ'י פה, גם אותו סגנון. אז בוא נטעם את הדקימאס. דווקא זה מאוד טעים, מאוד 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 טעים. אז נראה לי שאתם יכולים אפילו לעשות את זה לבד. תקנו סוכריות שאתם אוהבים, קחו נוטלו, תמצאו סוכריות כאלה בצורות גרגירים, משהו קטן או משהו שאתם הייתם רוצים לטבול בו, קחו קיסם, והנה, אחלה חוויה עם ילדים קטנים כזה. ותוכלו גם לעשות את זה עם שוקולד לבן, ולשים קצת צבע מאכל אולי, ולעשות את זה גם עם שוקולד צבעוני, ולטבול. וזה אחלה פעילות. ממש חמוד. אני לא חושבת שאתם צריכים להשיג ערכת הממתק הזאת רק בשביל סוכריות כאלה שדרה לי אפשר לקנות בכל חנות, ושוקולד וזה. ויהיה חוויה. אם אתם עשיתם משהו דומה לזה, ספרו לי בסנאפצ'אט, אני אשמח לדעת. אז בתיאבון. טעמתי את זה פעם שנייה, וזה עדיין טעים. זה מאוד טעים. זה כיף. אוקיי, חברים, נראה לי זה כל הסרטון. אני מקווה שנהנתם מהערכה הזאת. אני חושבת שזה משהו שאתם יכולים בקלות לעשות בבית, בעצמכם. לא צריכים לקנות ערכה שלמה כל הדרך מיפן, שמה שאתם יכולים לעשות בבית, לקנות בחנות של שקל, את כל הדברים האלה, אולי שוקולד וזה. ופשוט תהנו, תעשו כיף. תודה רבה שצפיתם. אם אתם רוצים לראות עוד סרטוני ערכות ממתק, הירשמו לערוץ ותראו עוד מלא, ושמרו את הקשר, סנאפצ'אט ופייסבוק ואינסטגרם, כל הדברים האלה בטבעת המשדה. זהו, ג'נה. אז יש לי פה אחד בטעם תה ירוק ואחד בטעם קינוקו, אז בוא נפתח אותם. אוקיי חברים, אז זה מה שיש לי אחרי שפתחתי.